היום התאריך ה-16/10, שעה 12:20. הנה, אני מחזיק פה $10,000 ו-20,000 שקל. אם אתה רוצה לבוא לקחת אותם, אתה מוזמן. בוא נעשה פגישה, בבקשה. שיהיה לך לבריאות. בוא עכשיו. היום התאריך 29/1/2023, השעה כעת 7:55. אני כרגע נמצא בכספת הקטנה של הבית שלי. הקטנה של הבית שלי, זה הכספת הקטנה שלי בבית. הקטנה בבית שלי. עכשיו אני הולך לישון, אני הולך לסגור אותה, וזה רק הכספת הקטנה שיש בו בסביבות 300,000 שקל לפחות. זה הקטנה של הבית שלי רק. הדולרים זה רק הקטנה. לא הגדולה, זה הקטנה, ועכשיו אני סוגר אותה והולך לישון, בלילה טוב.